בגד, ג'ינס, אריג, סוודר, צמר, אוטפיט. הבד עוטף אותנו מרגע הלידה, אבל עד כמה אנחנו באמת מכירות ומכירים אותו? בואו לגלות איך נוצר החוט, מה הופך צמר לסוודר ומה זה בד חכם. מוזמנות ומוזמנים להתנסות במגוון פעילויות וסדנאות של אריגה ובדים. היי, אתם אפילו מוזמנים לחדש את החולצות הישנות מהארון שלכם. אז קחו את המשפחה ובואו ליהנות מחוויה על-חוטית.